שהקדוש ברוך הוא יצר אותו, הוא יתחבר לאחד. אם האדם למשל יעשה שלום עם אשתו, אז זה כמו נגיד, כמו אנחנו דוגמה בירדן. בסדר, מה נשמע, הכל בסדר, יש אוכל, תודה רבה, שלום, אנחנו שלום שלום. ויש אדם שהוא אומר, האישה שלי יותר חשובה ממני. זה נקרא אהבה. זו דרגה של אהבה גבוהה. למה? ברגע שאדם לוקח את החצי שלו, הוא אומר, החצי הזה הוא יותר שווה ממני. למה? כי הוא עושה בחוכמה. הרי אם אדם למשל, עכשיו סתם, האישה אומרת לו, תשמע, כואב לי הראש. מה אומר לה? כי הכמות. בסדר, יופי, כל הכמות, נכון? אז הזזת אותה. לפעמים בן אדם לך, כואב לי הראש, הוא חסר לו יחס, דוגמה, מה נשמע, נו, אכל, שתית. אישה זה משהו אחר. אישה זה לא גבר. למה למשל? אצלנו זה כזה, אצל הגבר זה כזה הכל שכלי, אוטומטי. לא שכלי. למה למשל גבר וגבר יכולים לשבת שעות? שעות הם יושבים ביחד. גברים, שתי גברים יהיו שעות. מדברים. שתי נשים, שעות, מדברים. אתה שם גבר ואישה, אחרי 5 דקות הוא רב איתה. הוא לא יכול להיות שם. אתה אומר, למה? מקודם החבר שלך היה פה, שעתיים דיברת איתו. אני רק אומר לך בעניינים, שיגעת אותי, תעזבי אותי, אל תשבי לידי, מה אתה רוצה ממני? אתה אומר, למה קורה לנו כזה דבר, שאנחנו יושבים דוגמה עם חבר שעות, ושהאישה נכנסת לקטגוריה שלנו, כאשר אנחנו נכנסים לפאניקה. אומרים למה? כי האדם מפחד מהאישה פחד מוות. למה? האישה היא המראה שלו. על כולם יכול לעבוד, רק לא על אשתו. למה? באדם יכול להיות בחוץ, יגידו לך בעיני, זה אדם נשמה. אתה אומר אשתו, איך הוא? זה אדם רע. איך זה יכול להיות? נראה בחוץ זה. זה אומר שהוא לא יכול לשקר. הוא יכול לעבוד על כולם בחוץ. בחוץ יגידו, בוא נהיה צדיק הדור זה. אבל מי ידע את האמת? רק אשתו. למה הוא חי עם אשתו? הוא ישן איתה, קם איתה, אוכל איתה. אז יודעת, היא רואה אותו כמו מראה עכשיו שלו, הוא מראה. אז הוא מפחד ממנה. יש לו פחד, למה? הוא לא יכול לעבוד עליה. אתה יכול לעבוד על בן אדם שלא מכיר אותך. אבל אם מכיר אותך, אתה יכול להגיד, שמע, אני אבוא בשבעה, אתה לא, אתה משקר. איך תמיד שומע לבד? הוא רק מתקיים מילה במקום, לא שיקרת. איפה אתה יודע ששיקרת? אני מכירה את 4 פעמים שלך. למה? אף אחד לא רוצה להגיד לך את זה. אבל היא מכירה, אתה עושה ככה, יודעת שאתה משקר. אתה זז לא נכון, אתה עושה תנועה לא נכון, היא אומרת לך, הוא משקר עכשיו. זה אומר אומרת לך, אתה רוצה לברוח. כן, זה אומר שהאישה היא המראה של הגבר, בגלל שהיא המראה של הגבר, יש לו פחד לשבת לידה. אז ברגע שהיא רק שואלת אותו שאלות, איפה היית? עוד פעם? שיגעת אותי? עוד פעם את רוצה ממני? עוד פעם? לא מפחד. אם החבר שלי כנס לבית יגיד, שמע, איפה היית היום? הייתי פה, למה אתה מספר? לחבר הזה סיפרת שברגיל, רק האישה שלך כאילו. שאל אותך שאלה פשוטה, איפה היית? ישר אתה מפחד. למה? כשהיא שואלת, היא המראה. אתה לא יכול לשקר אותה עכשיו. למה? אתה לא יכול להגיד, כל דבר שתגיד זה מסוכן עכשיו. יש אדם לפעמים, ברכה תגיד לי שהשתיתי פה. אל תגיד לה. אתה אומר, למה תגיד לה? אחר כך היא תצעק, היא תעשה לי בלגן. אתה רואה שהוא מפחד, הוא מפחד מהאישה. כי האישה היא מראה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, איך בראתי את האדם ואת האישה? הפוך. גבר מפה ואישה מפה, הדבוקים. שאומרים לקחתי צלע, מה אתם מבינים? צלע ויזואלית, צלע מהגוף. כן, אבל זה לא נכון. זה הצד. צלע זה צד. הוא לקח, חתך אותו, יפריד אותה מהגבר לפה ואישה לפה. לא היה אדם שלקחו לו צלע באמת. חתכו את האדם, חתכו לו 2, ואומר זה את אשתו וזה. עכשיו תדעו לכם, אתם מקודם הייתם אחד. הגדולה שלכם, אם תחזרי להיות אחד. זה נקרא זיווג משמיים. כשאומרים לך זיווג משמיים, מה זה אומר? שהם חוזרים לאחד. קודם לא אחד, הם לא זיווג עדיין. אתה לא אחד, הוא עומד מול השני, תוקף אותו כל הזמן. לא כל כך מעניין אותו. הוא אומר, שמע, מה עכשיו יש לך בבית? לקח את הילדים. עוד שעה, אני אוסיף שעות נוספות, ואז ככה היא תסתדר עם הילדים. אתה אומר, יפה, כל הכבוד לך. אבל מה עשית עכשיו? במי פגעת? בך. הרי אם אתה לא מרגיש אותה כמו החצי שלך, אז מה אתה עושה איתה בכלל?
אתה חייב להרגיש אותה, שהיא אתה. יש לנו יד ימין ויד שמאל. אם עכשיו אני אתן בלי כוונה, לקחתי פטיש, אז אני מכה ליד שמאל, טאק עם פטיש. מה, אני אלך ליד שמאל, תיקח פטיש, תן לי מכה ליד ימין? לא. ידעתי את זה, נכון? למה? אני אומר, מה זה קרה לכם? זה אני. אני ידעתי מכה בלי כוונה. אומרים אותו דבר, זה הגוף שלנו. יד ימין זה גבר, יד שמאל זה אישה. גם אם אתה זורק לה מילה לא טובה, היא לא יכולה לפגוע בך, זאת האישה, הבעלה. וגם אתה יכול גם לפגוע בה. אז כל פעולה שתעשה, ואתה מעמיס עליה דוגמה על יתר, אתה מעמיס על עצמך, אם אתה באמת זיווג. אבל אם אתה אומר, שמע, עזוב אותי, מה אני אעשה? למה? אתמול עשיתי כלים, למה שאני אעשה? שהיא תעשה. מה זה אומר? איפה מתחיל הסדקים של הזוגיות. אומרים שאלוהים מוציא צלע מהאדם בשביל לברוא את האישה, בשביל שהיא תוציא ממנו את כל השאר. יכול להיות. לא, אבל תסתכלו, אתם צריכים להבין טוב. לפעמים יש מצב, למשל, יש כמה כוסות בכיור עכשיו. אתה עובד במטבח. אתה עובד, לא יוצא כוסות בכיור, אין לי כוח עכשיו. תמיד אין כוח. אבל אם עכשיו למשל האישה תעבור דוגמה מסכית, תעשה אותה. עכשיו, אם אתה בן אדם טוב, שאכפת לך מהאישה, אתה תראה, אבל לא מה שתעשה, אני אעשה. למה? שמסכית שתנוע גם. מה יקרה לאישה הזאת? היא רואה את בעלה, שהוא רק עבר רק ככה, אמר לו, אני אעשה אותה. היא אומרת לו, תעזוב, תעזוב. לא, מה פתאום? תשבי תנוחי. פה זה נקרא אחדות. עכשיו הגבר ירצה משהו ישר, תגיד לו כן. למה? מה זה? הוא עשה בשבילה הכל. האישה עשתה לו, הוא עשה לה. הם חיים בשלמות. מתי מתחילים הסדקים? לא, לא עשיתי אתמול קפה, אני גם לא אעשה לך. אם אתה לא עושה בעצמך. כאילו, היא לא עשתה לך, אתה עכשיו מה, תעשה ככה וככה וככה, לאיפה אתם הולכים לבור? במקום זה, אומרים רגע, אנחנו ביחד, אנחנו גוף אחד. אנחנו לא צריכים לריב, אנחנו אותו גוף. אישה גם באיזה שפה אתה מדבר, אם אתה מדבר בשפה זה, אז היא מעריכה את זה יותר. אישה זה רגש, וגבר זה שכל. שאתה תלמדו כלל. למה? הגבר לא מעניין אותו כלום. הגבר נכנס לבית, הוא רוצה רק לאכול. הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע מה קורה בתוך הבית. אישה נכנסת, היא מסדרת קודם כל, זה לפה, לפה, לפה. היא רק באה, היא מזיזה חצי בית. סדר, סדר, סדר. והגבר מה נכנס ואומר לה, מה עשית מהבוקר? אתה מסכן כל הזמן. עובד, בא בן אדם, מוציא לה את האוויר בשנייה אחת. מה עשית? מה עשיתי? מהבוקר אני עובדת, גם הלכתי לעבודה, גם באתי, טיפלתי בילדים, לקחתי אותם, לקחתי פה, הרמתי, עשיתי, והגבר מה עושה? כלום. הלך גם הוא לעבודה, אז גם אתה הלכת לעבודה. כשאתה בא מהבית, אסור, תדעו לכם, לפעמים בן אדם בא, אחד עם רבינה בא ואחד מהבית מהעבודה, כל אחד מביא את הצרות. נכנס את הדלת, אומרים לבן אדם, תשמע, אתה נכנס את הדלת, האישה לא אשמה, מסכנה בכלום. לא יודע מה קרה לך במהלך היום, אם היא רפתה, אם לא, מה היא קשורה? תראה לפנים מחייכות היא המראה שלך. אם תחייך, יתחייך אליך, הכל טוב. תדעו לכם, הברכה של בית זה רק באישה. רק אישה. אם אישה שמחה... למה אומרים את זה? איפה זה כתוב? מה, איך זה... אומרים חכמים, אם בן אדם רוצה להיות עשיר, שישפיע על תכשיטים לאשתו. ישקיע בו את כל התכשיטים. אומרים לי, אם אתה רוצה להיות עשיר... תשמח אותה. אם אתה רוצה להיות עשיר, תדאג שהאישה שלך תמיד תהיה שמחה. או לפשוט רגל, זה גם הקבל. לא. התפקיד שלך לפנק. תדע לך, כל מה שאמרו חכמים, תבדקו את זה. זה בדוק. ואומרים, דמעה של אישה, ואין איפה היא תגיע.